עצרת הזיכרון במלאת 22 שנה לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה. העצרת השנתית התקיימה בהובלת התנועות מפקדים למען ביטחון ישראל ודרכנו, תחת הסיסמה אנחנו עם אחד. למרות לא מעט מחלוקות שהיו לפני האירוע, בסוף הצליחו להשאיר את הוויכוחים בצד וקיימו עצרת יפה ומכובדת. על פי הערכות השתתפו בה כ-85 אלף בני אדם.